כל ההצלחות בעולם, כל האנשים החזקים שהצליחו בעולם, זה בגלל שהם לא ראו ממטר אף דבר שמונע מהאדם לבוא לידי ההצלחה שלהם. אם אתה מאמין שאתה מזכה את הרבים, אם אתה מאמין בתורה הקדושה, אם אתה מאמין בבורא עולם יהודי יקר, תרוץ קדימה ואל תשמע לכל המליגים וכל המקטרגים וכל אלו שבאים להוריד אותך חס ושלום. עד רבה ועד רבה ועד רבה. תהיה חזק, תהיה אז כנמר. כאז כנמר הכוונה היא תרוץ קדימה, לא תראה אף אחד ממטר. כי אתה משמח את בורא עולם. יום יבוא וכל המקנים בך יעריצו אותך בסוף. יום יבוא וכל אלו שנוסעים להוריד אותך, ימחאו לך כפיים שיראו שברוך השם השם איתך. כמו שיוסף הצדיק פרשת השבוע. כמה ניסו להוריד אותו יוסף הצדיק? יוסף הצדיק, יוסף הצדיק. ויהי השם את יוסף, האיש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. אדם קדוש, אדם גדול. האחים שלו רצו להרוג אותו. הכניסו אותו לבית הסוהר. רדפו אחריו מסכן. אבל יוסף הצדיק נשאר בצדקותו. לא ויתר. לא נכנע לאותה פטיפרה שרצתה להחטיא אותו בעבירה. בסופו של דבר, כולם השתחוו לפניו. כולם השתחוו לפניו. כי הוא הלך עם האמת של בורא עולם, משתבח שמו לעד.